גבר הולך להתחתן לא מתכונן, הכלה מתכוננת, עושה את ההכנות שלה והחתן את ההכנות שלו. קניות, זה בגדים, זה נעליים, זה עניבה, זה חליפה, זה כובע, זה... זה, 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 זה הקלה מבחינתה, זה ללכת ולמצוא סלון, תסרוקות שיטפלו בה וייפו אותה כמה שיותר ויעללו בשערים מעשיה, שאחר כך כל הבנות יצא להם העיניים מחוריהם. ואין בגד כזה וסמלה כזו ובגד לאירוסין ובגד לחתונה ובגד לשירי הברכות ובגד לשבת ובגד ליום חול ונעליים שיתאימו לבגד הזה ונעל שתמתים לבגד השני וכן על זה הדרך, כמה הכנות ומטפחות, ופה ושם, הכנות על גבי הכנות. והאולם עצמו, ואיך יהיה באולם, ואיזה תזמורת, ואיזה צלמים, והעמידו צלם באחד, ועושים את זה, ועושים את זה, ועושים את זה, מלא הכנות. עד ליום המיוחד. אז עושים הכנות. והקלה מצידה גם מתאהרת. היא נתאהרת, היא הולכת לטבול. ספר עלה שבעת ימים. גם אנחנו מתכוננים ליום הגדול, ליום מתן תורה. איך עושים מחנות? איך מתכוננים? דבר ראשון זה, דרך ארץ קדמה לתורה, מתכוננים במידות. מתכוננים בעירת שמיים ובמידות, בין אדם לחברו, אהבת רעים. נזהרים מנקימה ונטירה, נזהרים מלשון הרע, נזהרים מרחילות. משתדלים להרבות להסתכל על הצד היפה והטוב שיש בשני, להעלים עין ממומי השני, לדון לחב זכות. כמה שיותר, כן, אז זה הדרך, כמה שיותר לנסות ולנסות ולנסות ולהתקדם ולהיות יותר טובים בעיני אלוקים ואדם, ממש מלמעלה ומלמטה. כמו שהחתן מסדר גם את השערות שלו למעלה וגם את הנעליים שלו למטה, מלמעלה ומלמטה, בין אלוקים ואדם, למעלה ולמטה. למות. רגע שיש למות, רבותיי, זה כיף. כל אחד רוצה להגיע לחתונה שלו עם שלמות. אפילו מי חסר לו פרט אחד בחתונה, זה כבר מעיב על שמחתו. הבטיחו לו שיבוא באמצע ערב זמר פלוני לשיר שתי שירים. ובסוף נבצר ממנו להגיע. אתה רואה שם אחזה החתן, כל הערב חושב רק על זה, הלך לו הערב. אנשים אפילו לא מרגישים את זה, אבל הוא מבחינתו, הוא כבר לא חושב על החתונה, איבד לו את הערב. למה? היה איזה משהו שהוא רצה. הוא רוצה שלמות, ומבחינתו חסר פה בשלמות. רבותיי, כולנו צריכים להיות חפצי שלמות.